אז קודם כל רציתי לומר לגבי החוויה של המשחק. תמיד הייתי צופה מהצד. בילדים שלי משחקים, ומשחקים שהם מריו וזלדה, והיה בהם משהו נורא קליל כזה, ומאוד אהבתי את העולמות, ואהבתי את ההתרגשות ואת המרוצים. המשחק הזה הוא משחק שהוא יותר בעצם מתעסק בכיבוש ואלימות, ואולי בגלל המצב כרגע זה קצת פחות דיבר אליי. אני לא אוהבת להרוג כדי להשיג הישגים, ואני לא חושבת ואני שמחה לדעת שמשחקים האלה לא היו משחקים שהילדים שלי שיחקו בהם. וזהו, וזה היה מוזר לשחק, כי בדרך כלל הייתי עומדת מהצד. אז אהבתי את ההתחלה של בחירה של שחקן, בחירה של כלי נשק, כל הבחירות האלה מאוד אהובות עליי. אפשרויות זה דבר חשוב, אבל לא ידעתי כל כך מה לעשות. עקבתי אחרי סימני החיצים, ופשוט ניחשתי. הלכתי ימינה, הלכתי שמאלה, עד שמשהו קרה, לא בדיוק זכרתי מה קרה כדי לשחזר את זה. האמת שהייתי קצת עבודה, והבנתי שאני צריכה כנראה לשחק יותר, אם אני רוצה באמת לעבוד עם משחקים בהוראה, ולהבין את הרציונל שלהם ואיך הם עובדים. זה הייתה בשבילי חוויה של יציאה מאזור הנוחות, אני חייבת להגיד. ואני מקווה שאני אמצא את הזמן ואת היכולת לעשות את זה שוב ולא אברח מזה, כי זה היה לי קשה.